שרת המשפטים, כבוד השרה איילת שקד, שלום לך באולפני ערוץ הלא TV ואתר פאנט. שלום, צהריים טובים. פעם ראשונה. נכון? אז בואי נתחיל בפוליטיקה, על ההתחלה. יאללה. סתיפתח. האם מופתעת מבחירתו של אבי גבאי לעמוד בראש מפלגת העבודה, כפי שקבעו הבחירות במפלגה הזו לפני יומיים שלושה? לא מאוד הופתעתי. אני חושבת שבאמת כשהמצב של מפלגת העבודה היה כל כך גרוע, הם בהחלט חיפשו משהו חדש, מישהו חדש שיוביל אותם, ואני ראיתי שאבי גבאי מצליח לפקוד הרבה אנשים ויוצר אהדה כלפיו במפלגה, ככה שזה לא היה מאוד מפתיע. אתה יודע, זה היה או פרץ או גבאי, תוצאות די צמודות, וזה הישג מאוד מרשים להיכנס ככה למפלגה ולהצליח לסחוף אותה. אני אגיד לך מה דעתי על הנושא הזה. אני דווקא הופתעתי, כי לא חשבתי שגבאי ינצח את פרץ. פרץ עם כל הרקורד שלו, שר ביטחון ובכיר מפלגת העבודה מזה עשרות בשנים וזה, זה די מפתיע. לא הפתיע אותך? בגלל שהמצב של מפלגת העבודה היה כל כך רע, והם היו מה שנקרא בקרשים, ככה אומרים אצלנו, אז הייתה הנחה שהם יחפשו משהו חדש. פרץ הוא מאוד מאוד ותיק, כבר עמד בראש המפלגה, למרות שהיה לו כוח גדול בממסד של המפלגה, במנגנון, וזה לא פשוט להתגבר על זה, אבל תראה, מגיע לו כל הכבוד. את כמנהיגה במחנה הימין בישראל, את לא פוחדת מאבי גבאי, מהרוח החדשה הזו שאת מתייחסת אליה אפילו? לא, אני מאוד מכבדת את הדמוקרטיה. אני ראשית חושבת שמפלגות שיש בהן פריימריז ובחירות פתוחות, אז הן חזקות יותר. כך היה גם במפלגה שלנו. נפתלי בנט ואני הצטרפנו לבית היהודי, כשבסקרים המפלגה הזאת כמעט לא עברה את אחוז החסימה. מפלגה שיש בה פריימריז זה מפלגה עם חיות שיודעת גם להתחדש. ואני לא פוחדת, אני חושבת שאתה יודע, בחברה דמוקרטית, העם צריך להכריע, וזה שיש אנשים טובים בשני הצדדים, זה רק טוב. האמת שגם את שנבחרת, זה היה די מפתיע בזירה הפוליטית הישראלית, בחלק גדול ממנה לטובה, אבל אלה שלא נמנים עם הימין, אני לא בטוח שהם אהבו את זה. נכון, אבל זה יופי בדמוקרטיה, בסופו של דבר העם בוחר, האזרחים בוחרים את מי שהם רוצים. עכשיו את אחרי שנתיים בפוליטיקה, עמוק בפוליטיקה, את אוהבת? מאוד, מאוד. תראה, כל יום, בפוליטיקה כל יום הוא יום אחר. הנה, היום אני אצלך באולפן, יום משהו חדש. כל יום הוא יום שונה, והעבודה היא מאוד מאוד אינטנסיבית ומעניינת ומרתקת. יש גם הרבה דברים קשים כמובן. אתה יודע, היום יש הרבה פייק ניוז, הרבה שקרים בתקשורת, זה לא נעים לקרוא. אבל סך הכל העבודה היא מענה. פייק ניוז, את מזכירה את רונלד... הוא צודק בזה, היום זה נורא. אתה יודע, אתה יכול להגיד משהו שאין לו שום קשר למציאות, וברגע אחד זה עף לכל הכיוונים, מה שנקרא. ומה את חושבת על טראמפ, באמת? אני מכבדת מאוד... המשיך להצליח, את חושבת? אני מכבדת מאוד את הנשיא האמריקאי, ארצות הברית היא בת ברית. את היית בארצות הברית בתקופת בחירתו, נכון? נדמה לי? לא. ארצות הברית הייתי קצת לפני. ארצות הברית וגם אחרי, נפגשתי עם שר המשפטים זהו, האמריקאי. שאני זוכר אותך... כן, נפגשתי עם שר המשפטים האמריקאי, עם ג'ף סשנס. אני זוכר אפילו שהיית ברכבת, בנסיעה מסוימת וראינו אותה. נכון. יש לי זיכרון טוב. נכון. נסעתי ברכבת מוושינגטון לניו יורק. אני חושבת שאתה יודע, הדמוקרטיה האמריקאית היא גם מאוד מפוארת וחזקה. הם בחרו נשיא, צריך לתת לו לעבוד ולראות איך הוא יצליח. העניין של מה שאומרים עליו בקשר ליחסים שלו עם לא ברית המועצות, עם רוסיה, כמעט טעיתי. זה מפתיע אותך? הפתיע אותך או שאת חושבת ש... תראה, עוד לא כל כך ברור לנו מה היה שם. אני הייתי באיזה כנס עם פוטין בסן פטרסבורג, הוא אמר שם באופן חד משמעי, שהוא לא יתערב בבחירות, שאין שום קשר. הדבר הזה כרגע בחקירה. בואו נראה מה היו התוצאות. כן. הסקרים האחרונים מדברים על שיפור במצבה של מפלגת העבודה יחסית לסקרים שלפני. מה את אומרת על זה, כבוד השרה? אני אומרת, מדבר סקר תרחק. זה אומר שהסקרים הם נכונים להיום, אין להם שום רלוונטיות למה שיקרה עוד כמה חודשים, או עוד שנה או שנתיים כשיהיו הבחירות. בגלל זה, דרך אגב, אנחנו לא עושים סקרים. אנחנו במפלגה לא מוצאים על זה כסף, כי סקר זה נכון לנקודת הזמן הזאת. הרי אם היית עושה סקר לפני שבועיים, המציאות הייתה שונה. אז ראשית אני מברכת את מפלגת העבודה שהיא ממריאה בסקרים, אבל אני לא חושבת שיש לזה באמת משמעות עמוקה כרגע. צריך לחכות לתקופת בחירות. היה עניין של הסקרים לפני הבחירות האחרונות עם ביבי נתניהו וכל מה שקרה אז. נכון. אז רק יכול להוכיח צדקת
דברייך. נכון, דרך אגב, לפני הבחירות, הפרסומים של הסקרים הטו את הבוחרים, והבוחרים ככה נהרו בהמוניהם להצביע לליכוד. אז אתה רואה שגם הסקרים... אתם סבלתם אז... נכון, בעצם לקחו לנו את המנדטים, מפלגת הליכוד לקחה לנו את המנדטים, ככה הלחיצה את הציבור ולקחה לנו את המנדטים, וזה מה שמוכיח שאין שום משמעות, אי אפשר לסמוך על הסקרים. עד היום אתם כועסים על זה שקרה אז? חשבתם להיות עם עוד 2-3 מנדטים, לא? חשבנו להיות עם עוד 4, אבל זה משחק הוגן, בסופו של דבר זה הבחירות, צריך לדעת לפעמים לנצח, לפעמים להפסיד. עכשיו, כשאתם בתוך הפוליטיקה, את חושבת שאתם מתקדמים? אתם כאילו מוכיחים שאתם ראויים ליותר מנדטים מהבוחר הישראלי? אני חושבת שאנחנו מפלגה שמאוד מאוד משפיעה, הרבה מעבר ל8 המנדטים שלה. הרבה. נכון. כי כל מה שרוצה המנהיג של המפלגה שלך קורה. המפלגה שלנו היא באמת מאוד מאוד משפיעה. ובמשרדי הממשלה, במשרדים שלנו, במשרד החינוך, במשרד המשפטים, במשרד החקלאות, אנחנו עושים המון דברים מאוד משמעותיים שבמשך שנים רבות לא עשו. בין אם זה נפתלי בנט שהוסיף סייעת שנייה לגנים וצמצם את הכיתות, ועכשיו גם כנראה יקצר את החופשות וסבסד צהרונים. באמת, המון דברים שבמשך שנים רבות לא עשו. בין אם זה אני במשרד המשפטים שעושה המון הפיכות, בין השאר גם במגזר הערבי, ביחד עם הנהלת בתי הדין השרעיים. אנחנו תכף נגיע לזה, כי אני מקדיש לזה, אני לא רוצה שנעבור על זה כאילו מהר כל כך. בסדר. אני רוצה להבין מה את כל כך אהבת את הצעד שלך, את התמיכה שלך במינוי אישה קאדית שרעית. עוד מעט, בסדר? בסדר גמור. אנחנו נמשיך בעניין של הזירה הפוליטית הישראלית, דיברנו על זה שאתם עכשיו כבר ניסיתם, את גם אישה כבר מנוסה בתחום המפלגתי. מה את צופה למפלגה שלך בבחירות הבאות? תראה, שוב אני אומרת, בפוליטיקה מאוד קשה לצפות את העתיד. אז זה נורא תלוי בקונסטלציה הפוליטית שהיא תהיה באותו זמן. האם נתניהו יתמודד לעוד קדנציה, האם לא. אז אני מחכה ככה לאותה תקופה לראות מה יהיה. כי המפלגה שלי בבחירות הבאות יכולה להיות מפלגה של 12, 13, 14 מנדטים. וזה יכול להיות גם מפלגה שתרוץ לשלטון, צריך לחכות ולראות. בעניין של תוצאות הסקרים האחרונים, את לא הכי מרוצה מהתוצאות של הסקרים האחרונים, לא? למה? דווקא בסקרים האחרונים אנחנו 13, 14 מנדטים. אבל אני אומרת לך שוב, אני ממש לא מתרגשת מסקרים. אבל נפתלי בנט, מנהיג המפלגה שלכם, בטח שואף להיות ראש ממשלה, לא מספיק לו 4, 10, 15. שוואיה. סטפ ביי סטפ. בוא נראה קודם כל מה יהיה, שוב מה תהיה הקונסטלציה. כרגע אנחנו מאוד מרוצים במשרדים שלנו. אני רוצה לקחת אותך לכיוון אחר, דווקא לא אופטימי מנקודת ראות שלך. את לא רואה מצב שאבי גבאי שדיברנו עליו ושבירכת אותו, את ניצחונו, חובר ליש עתיד ומנצח את הימין? שוב, אם השמאל יתאחד למפלגה אחת, אז סביר להניח שיהיה את אותו איחוד בימין. ובסופו של דבר, רוב הציבור במדינת ישראל מרוצה בממשלה. הממשלה הזאת באמת עושה הרבה מאוד דברים טובים בהרבה מאוד תחומים שבכלל לא קשורים לימין ושמאל. כמו שאמרתי במשרד החינוך, זה דברים שמשרתים את כל אזרחי מדינת ישראל. ככה שאם בשמאל יהיה איחוד של כל המפלגות, אז גם בימין יהיה. ואני חושבת אבל בימין זה קיים, כבוד השרה. לא, אתה אומר שאם הם יתאחדו למפלגה אחת, כן. אז גם בימין זה יקימו 2 גושים. אבל בימין, שוב, זה קיים. בימין זה קיים. כי האיחוד הזה של הימין הוא קיים עכשיו. כקואליציה, כן. אתה מתכוון כקואליציה. כן, לזה אני מתכוון. אז אני חושבת שכקואליציה, בסופו של דבר, רוב הציבור נמצא בימין, והגוש של הימין יקבל יותר מנדטים, גם אם הם ילכו יחד מפלגות השמאל. וגם עם הרוח החדשה שמביא גבאי? אני חושבת שכן. גבאי בעיקר לוקח מנדטים מיש עתיד. אנחנו מריחים או לא מריחים בחירות בזמן הקרוב? אני חושבת שלא. הקואליציה הזאת היא מאוד יציבה, מאוד חזקה, עובדת מאוד טוב ביחד, מאוד מלוכדת. אני חושבת שלא. זה מאוד תלוי גם בעמדה של המפלגה שלך, הבית היהודי. לנו אין שום רצון, ואין אף מפלגה בקואליציה עם רצון לדרדר את המצב לבחירות. חלפו קצת מעל 2 מאז שנכנסנו למשרדים. באמת, כדי לעשות שינויים ולעשות את זה כמו שצריך, צריך 4 שנים, צריך לעבוד.
ויש לנו עוד, יש לנו עוד 2 בערך לבחירות, נכון, אם יתקיימו כן, במועד. ועד אז את חושבת שהמפה הפוליטית תישאר כמו שהיא, או שאת צופה שיקומו מפלגות חדשות או דברים חדשים, או שאת חושבת שאנחנו נשאר באותו מצב? בפוליטיקה נורא קשה להתנבאות, כי השינויים הם מאוד מאוד דחופים וגדולים. אם אתה שואל אותי, אני חושבת שפחות או יותר המפלגות יישארו כפי שהן. יש שאלה מה יקרה ברשימה המשותפת, אם הם ירוצו יחד או יתפרקו, אבל פחות או יותר אני חושבת שהמפלגות יהיו כמו שהן. הרשימה המשותפת ממש עכשיו, והם צריכים להחליט לאן פניהם. כן, איך הם ממשיכים. את איכשהו עוקבת אחרי החדשות שלהם, אחרי מה שקורה שם? אני בקשר טוב עם חלק מחברי הכנסת הערבים, אנחנו משתפים פעולה בהרבה יוזמות של משרד המשפטים, בוועדות, עם חלקם אני בקשר מצוין. ומה את צופה בעניין שלהם? את חושבת שהם ימשיכו להיות גוש אחד או... תראה, אני לא אוהבת להתערב במפלגות אחרות, שהם יחליטו מה שהם רוצים, זה מה שנקרא העתיד שלהם, הם צריכים לדעת מה טוב להם. כן, ובעניין של היחסים שלך עם הרשימה המשותפת, אני מניח שהם פונים אלייך כשרה לקדם דברים של המגזר הערבי. כן, הם פונים אליי לקדם דברים, והנה אנחנו מקימים בית משפט בטייבה, בעקבות פנייה של חברי הכנסת אליי, שאמרו לי, תראי, אין בית משפט בעיר ערבית. אמרתי להם, איך זה יכול להיות? עד היום אף שר משפטים לא בנה בית משפט בעיר ערבית? אמרו לי, לא. אמרתי, אז בואו נעשה את זה אנחנו. והנה, איתרנו מקום בעיר טייבה, וסיימנו את התכנון, ואני מקווה מאוד שנתחיל בשנה הבאה את הבינוי, ונבנה בית משפט. את בקשר עם ראש העיר טייבה בעניין הזה? אני הייתי כאן וביקרתי אותו, כן, ובהחלט אנחנו מתכוונים לקדם את זה ביחד. בעניין הבית משפט שלום בטייבה, נדמה לי שאני שמעת אותך פעם, אולי אני טועה, מתייחסת גם לרהט, או שאני טועה. לא, אתה לא טועה, אתה צודק. ראש עיריית רהט פנה אליי ואמר לי, כן, והוא אמר לי, תשמעי, אנחנו גם רוצים בית משפט. זה משהו שהוא בבדיקה כרגע, אנחנו בדרך כלל לא בונים עוד בתי משפט, אלא מנסים ללכד. אני ביקשתי לבנות בית משפט בטייבה, בעיקר כסמל. אחרת אנחנו ממתים כרגע בבנייה של בתי משפט חדשים. אבל זו בהחלט אפשרות. דרך אגב, גם אני מקימה בית דין שרעי בעיר סכנין. אז ראש עיריית רהט אמר לי, תקשיבי, לפחות או בית דין שרעי או בית משפט שלום, אחד משניהם אני רוצה. אז זה בבדיקה. אני כמעט בטוח שאחרי הרעיון הזה איתך כאן, באולפני ערוץ הלאה ואתר פאנט, תקבלי עכשיו הרבה פניות. תקבל טלפונים מכל ראשי הערים והמועצות. אחרי שאת עושה את החשיפה הזו לדבר הזה שעשית. כן, טוב, בשמחה. בהקשר הזה, את כבר כמעט התחלת לדבר על זה, את גם מתגאה בזה שאת היית מאחורי ההחלטה למנות קאדית שרעית מהמגזר הערבי. קודם כל, אנחנו מדברים על אישה, דבר שני, אנחנו מדברים על חידוש, דבר שלישי, אני לא בטוח שבעולם הערבי מלא כאלה ג'ובים. ועוד דבר אחד, שהמגזר הערבי קיבל את זה בהרבה הבנה והרבה אהדה. את רוצה להתייחס לזה? כן, זה היה... את מתגאה בזה. מאוד, אני מאוד גאה בזה. אני חושבת שחנה ח'טיב היא דוגמה ומופת, באמת, לגמרי... אפילו את זוכרת את השם שלה. ברור, היא גם אישה שיש לה משפחה ומגדלת ילדים, וגם קריירה של עורכת דין, ועכשיו גם היא קאדית ראשונה בישראל. אני חושבת שהיא סמל לנשים הערביות שהן יכולות להגיע לאן שהן רק ירצו, זה רק תלוי בבחירה שלהן. והצלחנו לעשות את זה בזכות עבודה קשה וטובה של נשיא בתי הדין לערעורים, הקאדי סמארה, ובזכות מנהל בתי הדין, הקאדי זחאלקה, ובאמת, כל הכבוד להם, לקחו את זה על הכתפיים שלהם ביחד איתי, עם דחיפה ועזרה של חבר הכנסת עיסאווי פריג' ושל חבר הכנסת אוסאמה סעדי. עשינו את זה כולם ביחד והצלחנו, ואני מאוד גאה בזה, ואני חושבת שהיא תהיה הראשונה. אני מקווה שעד סוף הקדנציה שלי נצליח למנות עוד אחת. אבל את לא מצליחה לעשות את זה במגזר הכללי. אתה מתכוון בבתי הדין הרבניים. כן. כי תראה, לפי השריעה אפשר, לפי ההלכה היהודית כרגע הרבנים הראשיים אומרים שאי אפשר, אז אתה רואה, אני הולכת בעניין הזה עם הממסד הממלכתי. ברגע שנשיא בתי הדין השרעיים, הקאדי סמארה, אמר לי, אני תומך במהלך, אז הלכנו ביחד. יצא לך לפגוש את ח'טיב, פגשתי אותה בטקס ההשבעה, והיה מאוד מאוד מרגש, גם אותה וגם את המשפחה ואת בעלה.
וזה היה באמת אירוע מרגש. ובקשר למגזר הכללי, את חושבת שהדברים הכלליים השתנו, או שאת חושבת שזה יישאר אותו מצב שעכשיו קיים, עניין בתי הדין השרעי, בתי הדין הרבניים? כן. תראה, בתי הדין הרבניים ובתי הדין הדרוזים, זה לא מתאפשר כרגע, זאת אומרת, העמדה ההלכתית של ראשי המערכת לא מאפשרים את זה, אבל בואו נראה, ימים יגידו. כן. איך את, בכלל, איך את מתייחסת לפופולריות של בנימין נתניהו במגזר הכללי, באופן כללי, ובליכוד באופן ספציפי? האיש נהנה מהרבה פופולריות. נכון, הוא נהנה מהרבה פופולריות, יאמר לזכותו. אולי אני גם מפלגה שלך מקנא בו? הוא לא מתחרה שלו? הוא ראש הליכוד היום, והוא אדם... אבל נפתלי בנט רוצה להיות ראש ממשלה. כל דבר בזמנו. אנחנו תמיד אומרים שאחרי עידן נתניהו, אז בהחלט בנט יתמודד לראשות הממשלה. כרגע באמת ראש הממשלה הוא מאוד אהוד בליכוד, וגם במגזר הכללי, אנחנו רואים שהם קיבלו 30 מנדטים. בדיוק. כן. אז כאילו מובן מאליו מבחינתך, או שזה בגלל מה? למה זה קורה? תשאל אותי למה זה קורה, זה הערכתך. כנראה שמרוצים מהתפקוד שלו ומהממשלה ומההישגים תראה, המדינה סך הכל מצב מאוד טוב. תסתכל על המדינה הזאת במזרח התיכון, בטח יחסית לשאר המדינות. מדינה עם עוצמה מאוד חזקה, גם עוצמה צבאית, גם עוצמה כלכלית. היום כל המדינות רוצות להיות בקשר איתנו, לא בגלל שהן עושות לנו טובה, אלא כי זה משרת את האינטרסים שלהם. ישראל היא יצואנית גדולה של טכנולוגיה, טכנולוגיית הייטק, טכנולוגיית מים, טכנולוגיית סייבר, בהמון המון תחומים, וסך הכל אני חושבת שהמצב פה באמת טוב. בעניין של זה שהרבה מדינות רוצות יחסים טובים עם מדינת ישראל, גם בעניין של מה שקרה במדינות המפרץ, הסכסוכים בין מצרים, אמירויות וריאד ובחריין לבין קטר, גם הנושא הזה אפילו גלש לאזכור מדינת ישראל כמה וכמה פעמים. זה הפתיע אותך שמזכירים את ישראל בהקשר הזה איכשהו בצורה זו או אחרת? כן. האמת שזה לא מפתיע, אנחנו חלק מהמזרח התיכון, וזה לא סוד שישראל רוצה להיות בקשר מעל השולחן, לא רק מתחת לשולחן, עם המדינות הסוניות המתונות. אני חושבת שבאמת יש הזדמנות אדירה בתקופת טראמפ לחזק את הקשרים בין ישראל לבין האמירויות, לבין גם סעודיה, והיום יש קצת קשרים והם ככה בעיקר קשרי עסקים מתחת השולחן. אפשר לחזק את הקשרים האלה, ואני חושבת שזה רק מבורך שמבקשים מקטר לצמצם את הקשר עם החמאס, שהוא ארגון טרור שלצערי שולט ברצועת עזה. ובקשר למדינות המפרץ, את חושבת שהסכסוך שם דועך, הולך להיפטר, או שהוא מחמיר, ככל שאת עוקבת אחרי החדשות? תראה, אני לא כל כך נוטה להיכנס לסכסוכים של מדינות אחרות, ולכן אני לא רוצה להתערב להם במה שהן עושות. זה האחריות שלהם, כמו שאני לא אוהבת שמדינות אחרות מתערבות במה שקורה בישראל, אני לא רוצה להתערב במה שהן עושות. אני רק אומרת שאנחנו כמובן מאוד נשמח לחזק את הקשרים עם המדינות הסוניות המתונות במפרץ. אנחנו הזכרנו את הפופולריות של ראש הממשלה ברחוב הישראלי היהודי, וגם בליכוד. האם נתניהו יצליח להחזיק מעמד במעמד הזה, שהוא טוב, יחסית מאוד טוב, לא? או שאולי הדברים האחרונים שאיכשהו מעיבים על הליכוד או עליו, איכשהו יכולים להפריע לו. באופן כללי, בלי, את יודעת, אנחנו... אתה שואל אותי, כן, שאלות נבואיות. אני באמת לא יודעת. אנחנו צריכים לראות מה יהיה. כרגע יש מספר חקירות. בואו נחכה לתוצאות. אז נשאל השאלה בצורה אחרת, מכיוון אחר. האם את חושבת שבנט ירצה הפעם ללכת יותר על להיבחר לראש הממשלה, או ליצור כוח פוליטי שיסמיך אותו להיות ראש ממשלה? שוב אני אומרת, כל עוד נתניהו עומד בראשות הליכוד והוא ראש ממשלה, אנחנו שמחים להיות חלק מהממשלה שלו. בנט ירצה להיות ראש ממשלה בעידן שאחרי נתניהו. עכשיו, איך שזה תלוי בבנט, ואת מאוד מקורבת לשר בנט, מה הוא חושב בגדול?
אני אומרת, אני חושבת שהוא חושב כמוני, שכל עוד נתניהו ראש ממשלה, אנחנו שמחים להיות שרים בממשלה שלו, אבל אחרי עידן נתניהו, בהחלט הוא התמודד על הנהגת המדינה. טוב, יש לנו עכשיו, תהיה לנו הפסקה לפרסומות. אחרי הפרסומות, 2 דקות, 3 דקות בערך, אנחנו נמשיך ונדבר הרבה יותר על הציבור הערבי הישראלי, נראה מה אפשר לומר עליו. אז אנחנו עכשיו יוצאים למקבץ פרסומות וחוזרים אחרי 2-3 דקות. נתחיל עכשיו בפרק השני מהרעיון הזה בעניינם של הציבור הערבי הישראלי. את חושבת שהציבור הערבי הישראלי מעורב בחיי המדינה, משתלב בחיי המדינה, או שיש מה לעשות, יש מה לשפר? בוודאי שיש מה לשפר. אני מאוד מאוד מאמינה בדו-קיום עם ערביי ישראל. אני חושבת שערביי ישראל יכולים להשתלב היטב בחברה הישראלית. רואים את זה היום בשתי מערכות מאוד חזקות. במערכת המשפט מינינו המון שופטים ערבים, ובמערכת המשפט יש הרבה עורכי דין ערבים, ורואים את השילוב היפה במערכת המשפט, ואותו דבר במערכת הרפואית, בבתי חולים. אתה בא לרופא, הרבה פעמים רופא ערבי, אחים ערבים, אחיות, כולם עובדים ביחד. אני חושבת שאם אנחנו יכולים לקחת את שתי המערכות האלה כדוגמה הכי יפה שיש לדו-קיום, ולהשליך את זה על מערכות אחרות, אני מאוד מאוד מאמינה בדו-קיום הזה, בגלל זה גם נפתלי בנט, בגלל זה הוא משקיע הרבה בחינוך הערבי, ואני משקיעה הרבה בחברה הערבית, במה שאפשר. בעניין של הסיוע הממשלתי למגזר הערבי, דובר על השקעת מיליארדי שקלים נכון. בשנה האחרונה במגזר הערבי. זה מתיישם הדבר הזה, מתבצע? כן, שידוע לך. כמו כל החלטת ממשלה זה לוקח זמן, יש תמיד מחסומים משפטיים ובירוקרטיים, אבל אף ממשלה קודם לא לקחה כזאת החלטה עם כל כך הרבה כסף, הרבה מיליארדים של שקלים, אם אני לא טועה 15 מיליארד שקל, זה כמות כסף מאוד מאוד גדולה ומאוד מאוד משמעותית. זה בגלל תפיסת עולם שלנו, שדווקא אנחנו, ממשלת ימין, חושבים שערביי ישראל צריכים לקבל בדיוק כמונו ולהיות חלק שווה בחברה הישראלית. אני גם אשמח אם יותר ערבים ילכו לשירות לאומי ויעשו שירות לאומי ושיהיו שווי זכויות ושווי חובות. העניין של העזרה למגזר הערבי, התמיכה במגזר הערבי וההצהרות שאנחנו שמענו הרבה בשנה האחרונה, זה מתבצע, כבוד השרה? את חושבת כי את יודעת, יכולים לדבר על מיליארדי שקלים ולא להעביר, ככל שידוע לך. אבל אני אומרת, ככל שידוע לי, זה מתבצע לאט כמו כל דבר, בגלל שהמערכת הממשלתית היא מאוד מורכבת וכבדה ובירוקרטית, אבל זה בהחלט מתבצע, והשרים במשרדים שלהם, אני יודעת שבאמת עושים עבודה יפה. צריך לדבר גם עם ראשי הרשויות, שהרבה מהכסף אמור לעבור עליהם, ולראות אם זה עובר כמו שצריך. הם משתפים פעולה עם הממשלה, הם כן, וחברי הכנסת הערביים, לטובת המגזר הערבי. ראשי הרשויות, דווקא ראשי הרשויות הערבים, בעיניי הם הנהגה מאוד מאוד נבונה ומתונה. הם רוצים לדאוג לאזרחים, מתעסקים בחיי היום-יום, בחינוך, בשיטור, בביוב ותבורה. זה הדברים האמיתיים שאכפת לאזרחים מהם. אני חושבת שראשי הרשויות הם בהחלט שותפים מאוד מאוד טובים לממשלה. יש פה שאלה שאני רוצה לקרוא. יש עכשיו גם מבצע איסוף נשק לא חוקי. אני יודעת שתופעת הנשק הלא חוקי זו תופעה שמציקה להמון המון אזרחים ערביי ישראל. דיברו איתי הורים שמפחדים לשלוח את הילדים שלהם לבתי ספר ביישובים מסוימים, והמשטרה לוקחת את זה ברצינות, ועכשיו יש מבצע של איסוף נשק לא חוקי. אם יש לך נשק לא חוקי בבית, אתה מחזיר אותו, אתה לא מקבל עונש או מאסר. אחר כך, אם יתפסו נשק לא חוקי, המטרה זה לבקש כמה שנים בכלא. לכן אני באמת אומרת שצריך לקחת את ההזדמנות הזאת, ולמי שיש נשק לא חוקי בבית, להחזיר אותו. את מעלה, לפני שאני שואל, אפילו נושא מאוד רגיש למגזר הערבי. נכון, רגיש וכואב. כן, ומה שאמרת, שזה נושא מאוד כואב ומאוד רגיש, ומאוד מציק ומפריע למגזר הערבי. והדברים שאת אומרת, לדעתי, מאוד חשובים למגזר הערבי. לאלה שצופים ברעיון הזה, זה מאוד יקל עליהם, וככל שזה יתבצע, תמיד העניין הוא...
זה יתבצע. אני חושבת ששוב, פה ראשי הרשויות, כל ראש עיר בעיר שלו, צריך לעודד את התושבים, להחזיר את הנשק הלא חוקי לתחנות המשטרה. הם לא יענשו. מי שלא יעשה את זה דרך אגב בזמן, בתקופה שהמשטרה מקצה, אחר כך יהיו עונשים כבדים. ולכן זה הזמן להיפטר מהנשקים האלה. וצריך לקחת את הדברים שלך הרבה ברצינות, הצהרת משפטים. נכון, אני יודעת, על מה אני מדברת. כן, אז ככה, מה שרציתי לקרוא מהנייר, אני אקרא, למרות שאני חושב שאת התייחסת לזה, אבל אני אקרא את השאלה. כבר מזמן לא סוד שהפשיעה במגזר הערבי עברה כל גבול. אמנם זה תחומו של השר לביטחון הפנים, ארדן, אבל בכל זאת, מה דעתך על מה שקורה במגזר הערבי בתחום העבריינות והפשיעה, שעה שהרבה אישים ערביים אומרים שהמדינה יכולה לצמצם את התופעה, והיא לא עושה כן. זה התייחסת, אבל אני אשמח שהתייחסי עוד פעם. כן, אז התייחסתי לזה. אני חושבת ששוב, הראשונים שצריכים לקחת אחריות זה ראשי הרשויות, ראשי הערים, ראשי המועצות. הם צריכים להפגין מנהיגות וללחוץ על התושבים להחזיר את הנשק הלא חוקי. הפשיעה היא גדולה, חלק מזה זה בגלל שיש באמת כל אחד מחזיק רובה בבית, זה לא מצב שהוא אפשרי. ראשי הרשויות צריכים פה להתגייס ולעודד את התושבים להחזיר את הנשק. המשטרה בשנתיים האחרונות פותחת תחנות משטרה בערים ערביות, ויש הרבה יותר אכיפה בערים ערביות, והמשטרה קולטת לשורות שלה הרבה אזרחים ערבים שיהיו חלק מכוחות השיטור. אני מאוד מאוד מקווה שזה באמת יפתור את הבעיה, או לפחות יצמצם אותה. אני אעבור לנושא שאמור להיות יותר קרוב אלייך כאישה. מה את אומרת על מקרי הרצח הרבים במגזר הכללי? אני לא מדבר רק על המגזר הערבי, במגזר הכללי ובמגזר הערבי. עשינו על זה ישיבה לפני קודם כל זה נכון. כלומר, יש הרבה מקרי רצח של נשים. שנייה, עשינו על זה ישיבה יחד עם שר הבט"פ לפני שבועיים. הסתכלנו על הנתונים. זה לא שהשנה יש מקרי רצח יותר מבשנים עברו, הנתונים פחות או יותר הם זהים. הסתכלנו על 5 השנים האחרונות, פחות או יותר אותו מספר. צריך לדעת שאם אני לא טועה, קרוב ל-50% זה במגזר הערבי. וזה דבר שחייבים לטפל בו, שוב, גם על ידי לקיחת נשק, גם על ידי אכיפה יותר משמעותית, והרבה על ידי חינוך. אני חושבת שמחנכים ומורים ומנהלי בית ספר צריכים גם להתגייס למשימה הזאת. קודם כל זה חמור באמת מאוד ש50% ממקרי הרצח של נשים במגזר הערבי. כן. אבל לא פחות חמור ש50% במגזר הכללי. נכון, כל רצח הוא רצח. חמור באותה מידה, נכון. את רואה פתרון לדבר הזה? תשמע, שוב אני אומרת, זה הרבה תלוי בחינוך, באכיפה. יש כל מיני צעדים. החינוך זה הקולגה שלך. נכון, זה הקולגה שלי, אבל בסופו של דבר צריך שזה יבוא באמת מהמנהלים, שהמנהלים בבתי ספר ישקיעו בזה וירצו באמת להתייחס לנושא הזה. כן. האם את שרה בממשלת ישראל ואת נוכחת בכמעט כל ישיבה מישיבות הממשלה, אלא אם את בארצות הברית או במקום אחר. האם את חושבת שבממשלה מודעים לרוח שנושבת בקרב ערבי ישראל בעניין של האהבה להשתלב, הרצון לחיות ביחד, העניין, הצידות בדו-קיום, בשלום. הרוח הזו נמצאת בגלל הממשלה כשהממשלה עושה את הישיבות השבועיות שלה? לגמרי, ועובדה שבגלל הרוח הזאת ובגלל הידיעה שאנחנו יודעים שערביי ישראל רוצים להשתלב בחברה הישראלית, בגלל זה הממשלה השקיעה כל כך הרבה כסף ברשויות האלה, ובגלל זה כל שר את משאבי המשרד שלו מקצה בממשלה הזאת בצורה מאוד יפה ומשמעותית למגזר הערבי. אני יודעת שזה קורה בחינוך, אני יודעת שזה קורה בתרבות והספורט, זה קורה אצלי במשרד המשפטים. אצלך זה קורה אכן. אנחנו מנים הרבה מאוד שופטים ערבים. אני מאוד השקעתי במערכת בתי הדין השרעיים, הרבה פרויקטים גם בהוצאה לפועל. אנחנו מבינים את זה בממשלה. אני מאוד אופטימית בעניין הזה שהציבור הערבי ישתלב ויגיע לכל מקום. כן. דובר לאחרונה הרבה על עניין מעמדה של השפה הערבית, כבוד השרה. השאלה, מה את חושבת על העניין הזה? מדינת ישראל נמצאת באוקיינוס של העולם הערבי, מלא ערבים באזור, ובגדול הציבור היהודי לא דובר ערבית, כמו שהציבור הערבי הישראלי דובר עברית. שזה חבל מאוד, חבל מאוד. תראה, אני למדתי ערבית עד כיתה ט',
ואני מאוד מצטערת שלא עשיתי 5 יחידות ושאני לא דוברת ערבית. זה חיסרון גדול בעיניי. הייתי הרבה יותר שמחה לנהל דווקא את חלק מהדיאלוג בערבית אם הייתי יכולה. אני חושבת שכן, בהחלט צריך להשקיע בחינוך. ואתה יודע, השר בנט אמר לי לא מזמן שהוא חושב לקחת שיעורים פרטיים בערבית וללמוד. אני בשמחה הייתי עושה את זה אם נמצא לזה זמן. אני חושבת שבהחלט אנחנו צריכים להשתפר בזה. כן. בעניין של השפה הערבית, מדי פעם הנושא של השפה הערבית מועלה בכנסת ובישיבות חשובות. את חושבת שכדאי למדינה, אני לא אומר למדינה, לתמוך בללמד את השפה הערבית, ללמוד כמה שיותר שפה ערבית, כי זה טוב לכולם? אני חושבת שזה מצוין, כדאי, אני גם חושבת ששר החינוך משקיע בזה. בהחלט אני הייתי ממליצה, אני חושבת שאם כל אחד היה יכול לעשות 5 יחידות בערבית, זה היה מצוין. דיברנו על בנט, על ראש הממשלה, ודיברנו על גבאי. אני חוזר לעניין של גבאי, וזה ממש במקרה. אתמול התקשר אליו אבו מאזן, ובירך אותו. אני רוצה לשאול אם את חושבת שיהיה תהליך מדיני, יתחדש המשא ומתן לשלום, להעמקת השלום ככל ש... אני חושבת שהפערים, כדי באמת לעשות הסכם סיום סכסוך, הפערים הם גדולים מדי. מי שקצת מבין בפרטים יודע שהפערים הם גדולים מדי, ולכן מה שצריך לעשות זה להשקיע בשלום כלכלי, שוב, בהעצמה של הכלכלה הפלסטינית, לבנות אזורי תעשייה, פרויקטים, השקעה בתשתיות. אני חושבת שזה כיוון שהוא נכון יותר. ואת חושבת שהצד הפלסטיני, מתי יהיה אפשר לפתוח במהלך מדיני? אולי אחרי הבחירות הבאות. אולי צריך, המפלגות הישראליות צריכות להכריז שבין השאר אנחנו, כאילו תבחרו בנו, כי אנחנו רוצים כן לחדש את המשא ומתן, או לא לחדש את המשא ומתן. כלומר, הנושא כשלעצמו, מה דעתך על חשיבותו, להביא אותו לבוחר הישראלי, לשאול את הבוחר הישראלי, מה דעתו? ככל שידוע לי, אני לא יודע אם אני טועה, תקני אותי, כבוד השרה שקד, רוב הציבור היהודי רוצה שלום, ודאי, כולם רוצים שלום, כולם רוצים לחיות בשלום ובשלווה. אבל מי שקצת מבין יודע שהפערים בין מה שאבו מאזן רוצה לבין מה שממשלת ישראל בכל קונסטלציה תיתן, הם גדולים מדי. הרי אולמרט כבר ויתר על דברים שהיום אף אחד לא יוותר, ואבו מאזן סירב. אני אומרת לך ששום ממשלה לא תחלק את ירושלים. זה לא יקרה. ירושלים... אפילו גבאי לא. גם גבאי לא. ירושלים תהיה עיר מאוחדת. הפלסטינים צריכים לדעת, הם מוכנים להקל את זה. הפלסטינים מדברים על זכות השיבה. זה לא יקרה. ולכן הפערים באמת גדולים מדי. ואני מציעה כן לעזור לרשות הפלסטינית, להתחזק מבחינה כלכלית, מבחינה תשתיות. אלה דברים שהם היום יותר ריאליים. יכולים לבוא ולטעון שיש דברים שקורים בישראל והם די, בוא נאמר שהם לא הכי מקובלים על הצד הפלסטיני. ואני מדבר על הרשות הפלסטינית ועל תחומי הרשות הפלסטינית, וגם על המנהיגים כמובן. בין השאר העניין של קלקיליה, ואת חברה בוועדה שהיא טיפלה בנושא, שמטפלת בנושא הזה. ליברמן, שנחשב שר ימיני מובהק, הציע משהו ואין לו רוב. נכון, כי תראה, אין לנו רצון לתת משטחי C לרשות הפלסטינית. בהסכם אוסלו קבעו את שטחי A ו-B, ששם הרשות הפלסטינית שולטת מבחינה אזרחית, ושטחי C בשליטה ישראלית מלאה. העברה של שטחי C ל-A ו-B זה צעד מדיני, אין מה לעשות. שר הביטחון לא יכול לעשות את זה לבד, ואנחנו מתנגדים לכך. דרך אגב, אין בעיה שהרשות הפלסטינית תתפתח ותבנה ערים, כמו שבנו את רוואבי. רוואבי זה דוגמה מצוינת, בנו את זה בשטחי A, הרשות הפלסטינית עם יזמים. אין שום מניעה שהרשות תבנה עוד עיר חדשה במקומות אחרים, שתבנה את זה על שטחי A ו-B, לא על שטחי C. יש התנגדות חריפה לבנות אלפי יחידות בשטחי C. מה דעתך על מה שקורה אצל השכנים בסוריה? זה מלחמה דועכת או מה את חושבת? עכשיו ארצות הברית בתמונה, טראמפ בתמונה, פוטין בתמונה. את חושבת שבסוריה הדברים נרגעים או ההפך? מה גם שהיה ההסכם הזה של הפסקת האש בתחום הקרוב לישראל לאחרונה? נכון. מה את חושבת? ראשית,
כאב לב גדול מאוד, זה אסון, וקשה לי לראות איך העולם היה אדיש אליו ואדיש אליו כל כך הרבה שנים, שגברים וילדים ונשים נטבחים בצורה הכי אכזרית שיש. אני בטוחה שאחרי שהמלחמה האיומה הזאת תיגמר, רק אז אנחנו נבין את ממדי האסון. אני שמחה שישראל, דרך אגב, נותנת סיוע הומניטרי ומטפלת בפצועים סורים שמגיעים לגדר. אנחנו משקיעים בזה הרבה כסף, ואני שמחה שאנחנו עוזרים להם במה שאנחנו יכולים. אתה שואל אותי אם זה לקראת פתרון, מאוד מאוד קשה לדעת. כרגע הפסקת האש פחות או יותר נשמרת, חוץ מדאעש שבהם ממשיכים להילחם. הפסקת האש פחות או יותר נשמרת. למדינת ישראל חשוב מאוד מאוד כמובן שאיראן לא תשתלט על סוריה ושסוריה לא תהפוך לבסיס קדמי של איראן. אבל בוא נראה גם, זה עוד קצת מוקדם לדעת. בעניין אחר, באופן כללי, את כשרה בממשלת ישראל, זה יותר משנתיים, נכון? נכון. ממה את כאילו שבעת רצון במיוחד במה שעשית? יש דברים שאת מתגאה בהם, את אומרת, אני עשיתי, אהבתי. יש הרבה דברים. קודם כל, ההקמה של בית משפט בעיר ערבית, זה מאוד משמח אותי. הבחירה של קאדית ראשונה, זה דבר שמאוד משמח אותי. מאוד משמח אותי בחירת שופטי בית המשפט העליון, נבחרו 4 שופטים מצוינים. מינינו 200 שופטים, זה המון, יש סך הכל 750 שופטים, מתוכם הוועדה בראשותי בחרה 200, זה המון. עשינו הרבה דברים טובים בהוצאה לפועל, דרך אגב, חלקם ביחד עם חבר הכנסת אוסאמה סעדי, גם מבצעים של החזר חובות, שאנשים יכלו להחזיר את החוב ולקבל הנחה של 40%, היה לזה, דרך אגב, המון הענות בציבור הערבי, המון אנשים מהציבור הערבי שילמו את חובם. מסלול הפטר שבנינו בהוצאה לפועל, שאנשים שהם באמת מוגבלים חייבים באמצעים שאין סיכוי שהם יחזירו את החוב שלהם, יכולים לקבל הפטר מהחובות. עשינו שינוי בכל הטאבו, כל הטאבו פעם היה רק עם ספרים בכתב יד, אנשים היו צריכים לבוא לרשום את הדירה בסניף הטאבו, היום הכל באינטרנט, עשינו מהפכה מקוונת באינטרנט, המון דברים מאוד מאוד משמעותיים. את מקבלת טוקבקים על הדברים שאת עושה, כבוד השרה שקד? אני לא קוראה כמעט טוקבקים, קצת תגובות בפייסבוק, אבל לא המון, כי אתה יודע, ברשת הרבה מהתגובות הן מגעילות כאלה, אז אני פשוט מעדיפה לא לקרוא. תקראי את פאנט. את פאנט, טוב, זה כשאני מנסה לזכור. ללמוד את הערבית. ללמוד את הערבית, כן. לזכור מה שלמדת עד כיתה ט'. לזכור מה שלמדתי עד כיתה ט', כן. כבוד השרה איילת שקד, שמחתי לראיין אותך. אם יש לך עוד משהו שאת רוצה להוסיף לפני שאנחנו מסיימים את הרעיון, אני אשמח לשמוע. אם לא, אנחנו מסיימים. רק שאני באמת קוראה לציבור הערבי להשתלב ככל שניתן בחברה הישראלית, במערכות. אנחנו במערכת בתי המשפט מאוד פתוחים לזה. יש לנו גם במשרד המשפטים, דרך אגב, משרד המשפטים, יש בו ייצוג הולם של האוכלוסייה הערבית הכי גבוה במשרדי הממשלה. אז אני חושבת שלכל אחד ואחת השמיים הם הגבול. כבוד השרה איילת שקד, אני מודה לך שבאת לאולפנינו. ראיינתי אותך לערוץ הלא TV בשידור חי וגם לאתר פאנט. אני מקווה שאנחנו ניפגש עוד פעם. בשמחה, תודה רבה. תודה רבה לך, כבוד השרה.